שאני מסכן, כמה שאני סובל. שלומיאל, שלומיאל, תראה מה הבאתי לך. שתי מטבעות זהב. וואו. זה על הנזק שעשיתי לך. כן, כן, כן. וזהו? מה בזהו? זה כל מה שיש לי. שתי מטבעות זהב וזהו? אתה יודע כמה זמן לקח לי להשיג אותם? אתה הרסת לי שתי מערכות בחירות. ביישת אותי לפני כולם. אתה וסמיילי. וזהו? מה עם סליחה? מה אם אני מצטער? אני מצטער? תסתכל מה יש לך ביד. זה הסליחה שלי. לא, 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 לא. אני רוצה לשמוע ממך. אני מצטער. אני ממש מצטער. יודע מה? אני מצטער. טוב? לא, לא, לא. עם יותר רגש. איזה רגש? אמרתי לך אני מצטער. אני מצטער. ככה נשמע לך אדם שמצטער? טוב, טוב. תצטער. קדימה, תצטער. שאני מצטער, ובוא נגמור עם זה, בוא נשכח מזה. אני רוצה לשמוע סליחה. סליחה. יותר, יותר. סליחה. תכרה ברך. סליחה, אני מתחנן, סליחה. אני אחשוב על זה. מה תחשוב על זה? אני אחשוב אם לסלוח לך או לא. אל תהיה אכזרי. אולי תנסה עוד פעם. אני ביקשתי את הסליחה. אני לא מנסה עוד פעם. אני הולך... ותשתמש בזהב שנתתי לך. כמו שאני מסכן. אף על פי שהוא נותן לו, אינו נמחה לו עד שיבקש ממנו. שנאמר, ואתה השב אשת וגומר. ומניין שלא יהיה המוכל אכזרי, שנאמר, ויתפלל אברהם אל האלוקים, וירפא אלוקים את אבימלך וגומר. האומר, שמה את עיני, קטה את ידי, שבור את רגלי, חייב. על מנת לפתור, חייב. קרא את כסותי, שבור את קדי, חייב. על מנת לפתור, פטור. עשה כן לאיש פלוני, על מנת לפתור. חייב בין בגופו, בין בממונו. למדנו במשנה דבר מאוד חשוב. אתה פגעת במישהו. אתה חייב לבקש סליחה. חייב. לא יעזור רק שתשלם. תבקש סליחה שאותו בן אדם נמחה לך. זה דבר אחד. דבר שני, אותו אדם שפגעו בו צריך לדעת לסלוח. צריך לדעת לסלוח, כמו שאומרים אצל אברהם אבינו, שהוא סלח לאבימלך. אתם יודעים, אברהם לא רק שסלח, אברהם אפילו התפלל בשבילו. תראו לכם מה זה, אדם פוגע בו, אברהם גם סולח וגם התפלל, אלוקים, תדאג שיהיה לו טוב. אז זו כבר מעלה גדולה של אברהם אבינו. אבל לסלוח, כל אחד צריך לעשות מאמץ לסלוח. ואני רוצה להגיד לכם, הדבר הזה הוא מאוד חשוב. יש אנשים שאני יודע ורואה, שלפעמים חודש הם לא מדברים אחד עם השני. שנה, אתם יודעים שבא אליי פעם מקרה של 20 שנה. 20 שנה. אח ואחותו לא דיברו אחד עם השני, בגלל איזה משהו שמישהו כעס. אחד כעס, הוא אפילו לא אמר בדיוק על מה הוא כועס, אז השני אפילו לא ידע שהוא צריך לבקש סליחה. תדעו לכם, אתה כועס, תגיד לחבר, משהו מפריע לי. תגיד בצורה יפה, מכובדת. החבר, אמרו לך, משהו, ביקשו סליחה, תדאג לסלוח, תדאגו לגמור מריבה. מי שלא גומר מריבה, מריבות נמשכות ונמשכות ונמשכות. אם אדם יודע לסלוח, לגמור מריבה, חכמים מלמדים אותנו, מי שלא מקפיד על אחרים, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. מי לא רוצה שהקדוש ברוך הוא יאהב אותו? עכשיו אנחנו רוצים לתת לכם משימה. יש לנו עוד חצי משנה. שרק קראנו אותה. אתם כבר מומחים, למדנו כל הקיץ משניות. החצי השני מתחיל, האומר, שמה את עיני, קטע את ידי וכולי. בחצי הזה יש קומדת, יש מקרה, יש דין. אנחנו נראה לכם תרשים. תרשים של המשנה, תסתכלו טוב על התרשים. תנסו על ידי התרשים
ללמוד ולהבין מה בדיוק המקרה, מה הדין. אחר כך תנסו להבין. חלק מהדברים כבר תבינו לבד, כי ברגע שיש תרשים מסודר, כבר אתה מבין דברים בצורה די טובה. מה שלא תבינו, תנסו להסתכל או במשניות של הרב קהתי, או בפירוש אחר, או להיעזר עם אבא ואמא. בהצלחה לכם, שיהיה לכם סוף קיץ טוב, לימודים טובים, שמחים, שתמיד תאהבו ללמוד משנה, שתמיד תאהבו ללמוד תורה, שהקדוש ברוך הוא יאהב אתכם, ישמח בכם וילווה אתכם. אז יש לנו חמישה דינים במשנה. חייב, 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 פטור, חייב בין בגופו ובין בממונו. האומר שמה את עיני, קטע את ידי, שבור את רגלי, חייב. על מנת לפתור, חייב. קרא את כסותי, שבור את קדי, חייב. על מנת לפתור, פטור. הסכן לאיש פלוני על מנת לפתור, חייב בין בגופו ובין בממונו.